עכשיו, למה, למה אמא של רבי זקה האריך הימים, היא גם האריך הימים? לא, היא עשתה שלא יבטל קידוש היום. זאת אומרת, הנושא של לעשות קידוש על יין, כל כך חשוב היה, כל כך חשוב שהיא הסכימה, מה היא הסכימה? אמא של רבי זקה היא. אוי סולי, פעם אחת מוכו כופו שבראשו. את הצעיף של הראש שלה. והביאו לי קידוש היום. אבל היא נשארה לבית, איך היא יצאה? לחסות את השערות שלה? או, אז לא יודעת כף מרטוט, את הכופו של השבת. בקיצור, את הצעיף היפה שהיה לה. או, של שבת זה עם אחר. לא. טונה, כשמאיסו, הניחו לו גימל מיוסגיר גר ביין. 300 חביות, זה נקרא, ו... כמה יש לך? 300 חביות? כמה יש לך? כמה שווה חבית? נגיד כמה היום... כמה שווה חבית? נגיד גם 20 שקל. אז נגיד חבית גדולה, נגיד שחבית גדולה, נגיד, אז יש שם... אז זה שווה 300 שקל, 400 שקל. חבית אחת. 300 חביות. 300 חביות, נו, אז כמה זה שווה? 20,000 שקל. אבל מגורנישט, אבל מגורנישט. לא היה לגורנישט, פה אם אכלת הקפיה... היה איתה מה שאני אמרות, אז כמה היה בסוף? 20,000 שקל, 30,000 שקל? גם. נו, כשמייס. כשמייס. הוא הניח לבונוב 3,000 גר ביין. זה גם לא כל כך הרבה. זה לא כל כך הרבה, נגיד שחבית זה 400 שקל. נגיד. אז צ'ייס אומר, כדאמרין הנה זויר בקידוש היום, זויר חרממלים לו גר ביין. נגיד, נגיד 400 שקל, נגיד חבית, כפול 3,000, כפול 400, או 1,200,000. גם לא, זה השירות. 1,200,000, איזה שקל, זה חצי דירה בארנוף. אבל אמר לך עוד הפעם, זה רק מישהו לא היה לו כלום. טוב. לא היה לו כלום והוא יצא עם זה. למה יסי, מה רוצים להגיד לזה? שהוא לא ביטל קידוש היום בגללה, להמשיך עם אחרי את הגוף או בגלל... בשביל הקידוש של הבן שלה. האישה חייבת בקידוש? מה אמרנו? כל שיש לי בשכירה, יש לי בשמיר. שגם חייבת בקידוש.